שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים עם התרגיל הבא. נתון הביטוי האלגברי 3P בריבוע ועוד 2P ועוד 2P בריבוע ועוד P. סמנו את הביטוי האלגברי השווה לביטוי הנתון. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נכנס איברים דומים ולהיזהר כאן, P בריבוע ו-P לא איברים דומים. אנחנו ניקח את 3P בריבוע ו-2P בריבוע ביחד, זה 5P בריבוע, ועוד 2P ועוד P הם ביחד 3P. ואז נחפש את הביטוי הזה. אני רואה בג' שיש לי בדיוק את הביטוי הזה, אז סימנתי את ג' ונתקדם הלאה. קחו כמה שניות ודעו שהכל ברור. אם למישהו יש שאלות, הוא מוזמן להגיב ולשאול. אם הכל היה ברור, אני אשמח מאוד לקבל מכם תגובה בתחתית הסרטון שהכל ברור. וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה, להתראות בהמשך.